לכולם, אני שמח להיות כאן בירושלים. השיעור הזה יהיה בעזרת השם לישועה והצלחה לשני בת אורנה, לישועות וזיווג הגון לרן בן רותי, לרפואת הנפש והצלחה ונחת רוח לשמעון בן רינה, נועה בת אסתר, רותי, תעמוד בזכות. טוב, אנחנו מתקדמים בלי לשים לב לקראת יום הדין, ראש השנה. יש אנשים שכבר מתחילים להרגיש את הלחץ, ככה לוחץ פה, אוטוטו הכל מתחיל, נכנסים ללחץ, פאניקה. זה סימן טוב, סימן שיש לאנשים האלה יראת שמיים. כי אדם שיש לו משפט פה בעולם הזה, אפילו סתם משפט על, אני יודע מה, קצת כסף, הוא לחוץ. קל וחומר אם זה מאסר עולם או חיים ומוות. והמשפט הזה הוא קריטי ביותר, מאוד מאוד קריטי. ואנשים לא כולם מודעים למצב שאנחנו נמצאים בו היום בעולם. אנחנו הוצאנו כאן כמה סרטים בארץ, מה שמזכיר לי שיש לנו כאן דיסקים בשבילכם, תודה. יש לנו כאן דיסקים בשבילכם, פליז, אל תלכו בלי לקחת דיסקים לחלק לאנשים. הדיסקים עושים כאן מהפכה פה ובכל העולם. כל מי שמכיר אנשים שצריכים חיזוק, חילונים, דתילונים, דתיים, חרדים, רבנים, כולם צריכים להתחזק, בלי יוצא מן הכלל, כולנו. לקחת ולתת. וזה שאתה לוקח חתיכת פלסטיק שעולה שקל ומשהו ונותן את זה לאדם מסוים, אתה יכול להרוויח 100 מיליארד מצוות בשנה בזכות השקל ומשהו. 100 מיליארד מצוות בשנה אתה יכול להרוויח. נתת לזוג חילונים ולאט לאט התחזקו והתחילו לשמור טהרת משפחה ושבת, והילדים שלהם יום אחד יהיו בתלמודי תורה וילמדו כל היום גמרא ומשנה וחומש. בעוד 50 שנה אתה בעולם הבא, 100 מיליארד מצוות בחודש אתה מרוויח, בזמן שאתה ליד רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, אומרים לך, מי אתה בכלל? מה אתה עושה פה? מה אתה, איציק מגילו, מהשכונה, כיפה קטנה כזאת היה לך? איך הגעת פה עם רבי עקיבא באותו מקום? מה התשובה? בדור של רבי עקיבא אי אפשר היה לקחת שקל וחצי או שקל 20, ולהפוך את זה ל-100 מיליארד מצוות. זה לא היה קיים. אם רבי עקיבא רצה לעשות 100 מיליארד מצוות, היה צריך לחיות 700 שנה כדי להגיע לכזה מספר. זיכוי הרבים. אבל השם נתן בדור הזה כזו מתנה ואנשים לא מנצלים אותה. בביזנס כולם חכמים. בביזנס רוחני כמעט כולם טיפשים. אפילו אנשים שהם אלופי העולם בביזנס, נדלן, יעלומים, סחורות, אלופים, קרישים, שמגיע לביזנס רוחני, כולם חיים בדמיונות, לא מבינים מה הם מפסידים. אני אשאל אתכם שאלה. רבי עקיבא, אם כבר הזכרנו אותו, הוא היה בגיל 40, אנלפבט, לא יודע קרוא וכתוב. אם היה רבי עקיבא מגיע לישיבה, נגיד שהיה בא לאחד הישיבות לבעלי תשובה פה בירושלים. שלום, איפה הרב? כבוד הרב, שלום. קוראים לי עקיבא בן יוסף. אני בן 40, יש אומרים שהיה לו אישה, גרוש, עם ילד. יש אומרים שלא, לא משנה, גרוש, לא גרוש, כבר לא משנה, הוא בן 40. אומר, אני רוצה להתקבל אצלכם לישיבה. היו אומרים לו, תסלח לנו אדוני, יש כאן ילדים בני 17, 18, 16, יש להם פה מגורים, הם שומעים שירים, הם ילדים, הם הולכים לטיולים, מה עכשיו נשים אותך פה בן 40 איתם? זה לא שייך, מה אתה יכול להיות אבא שלהם? והם כבר יודעים גמרא, הם תראו אותם בשיוך, איך הם קוראים, רש"י, תוספות, מה אתה עכשיו? תשב פה, מה תעשה? מה עכשיו, אין לנו כאן מישהו שילמד אותך א' ב'. מראש אף אחד במצב הזה לא היה חוזר בתשובה. ודאי לא היה הולך לישיבה. אולי היה מתפלל להשם וכו', אבל ללכת לישיבה ולשבת ולהיות גדול הדור הגדול ביותר בהיסטוריה, לא היה שום סיכוי שבסיכויים. אבל אשתו הצדקת, שהייתה פיקחית מאוד, שלחה אותו.
אמרה לו, לך עכשיו, קח חמור, שים עליו עציץ. לקח איזה עציץ, שם על החמור והלך בה בשוק. באו מיד כל הסוחרים, אומרים לו, מי זה האדם הזה? מה עושה פה? אמרו, טוב, זה כנראה לא נורמלי, הולך עם חמור, עם עציץ. התחילו לצחוק עליו. ביום הראשון כולם התגלגלו מצחוק. ביום השני רק 90%. כבר, כי אתמול כבר ראו, צחקנו אתמול, מה יש לצחוק היום? ביום השלישי 50%. אחרי שבוע, בואי נעקיבה. הנה קפה, on the house. בוא שתה איתנו, שב איתנו. אז כבר התרגלו אליו. מה? כל מקום זה ככה, אם בא איזה מישהו מוזר, יום יומיים מסתכלים עליו בצורה מוזרה, אחר כך כבר הוא נכנס כבר לאווירה, מתרגלים אליו. עכשיו שהוא אחרי שבוע הלך ככה עם העציץ, הוא בא לאשתו, אז היא אמרה לו, אתה רואה, שבוע ימים צחקו עליך, נגמר. לך שב בישיבה, תלמוד תורה, ילדים קטנים ככה, חמודים עם הפאות, שב ככה, הם ככה קטנים, על כיסאות קטנים. אתה תשב, תלמד יחד איתם. אומר, מה, יצחקו על הילדים, יודעים יותר טוב ממני, מה? אמרה, כמה זמן יצחקו עליך? שבוע? התרגלו גם אליך. לא היה, איפה יש השתלמות תורה בגיל 40 ללמד א' ב'? אפילו אין היום בעולם אחד כזה. יש אולפן, אז זה לא ישיבה. אולפן, מלמדים עברית. ככה רבי עקיבא התחיל, ובסוף הגיע למדרגה הכי גבוהה שהייתה אי פעם. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה התפנית שהייתה בחייו של רבי עקיבא? מה באמת גרם לו להפך מאחד שהיה שונא רבנים, שונא דת, שמאלני, חבר במרץ, באגף החילוני של עיריית ירושלים, שרוצים לפתוח בשבת את הקולנוע וכולי? זה מה שהוא היה. אני לא ממציא, הוא אמר בעצמו שהייתי חילוני, הייתי רואה רב, תלמיד חכם, אמרתי מי ייתן לי ככה, אשח אותו נשיכה של חמור. אמרו לו, מה, למה חמור? מה זה חמור? כלב נושך. אמר, לא, לא, כלב נושך רק עושה חורים. חודש עובר לך החורים, לא קרה כלום. כן, צלקת קטנה. שחמור נושך, מרסק את העצמות. לא, אתה אמר, אין, לא יהיה לך יד יותר. נשך לך את היד, עלך היד. קט כדי כך שניתי רבנים. דרך אגב, תדעו לכם, רוב האנשים בעולם, תמיד יש יוצא מן הכלל, אבל הכלל הוא, הגמרא אומרת, יש כלל. מה הכלל? מי שעם הארץ, הכוונה, לא יודע תורה, לא למד תורה, לא למד גמרא, אוטומטי שונא תלמידי חכמים. הגמרא אומרת, גדולה שנאה ששונאים עמי הארצות את התלמידי חכמים. והשנאה שנשותיהם שונות את התלמידי חכמים גדולה עוד יותר. יש עכשיו זוג עמי הארצות, בחיים לא למדו תורה. אבל אומר לה, איך אני שונא את האברך הזה? בא לי להרוג אותו. אשתו אומרת, בא לך להרוג אותו? אתה לא יודע מה אני מרגישה. אם הם יום אחד יחזרו בתשובה, אז הם יאהבו אותו מאוד. מה הסיבה שהם שונאים אותו? כיוון שהם לא מכירים מה זה הדת. אז הוא מאיים עליהם. ככה הגמרא אמרה, זה לא מהיום. שמאלנים תמיד היו. ליברלים, שונאי דת תמיד היו. אבל היום זה לא שום דבר חדש. אין חדש תחת השמש. רק מה, היום יש להם את הכוח. פעם לא היה להם כוח. פעם הם היו סתם, אפיקורסים, הם היו מיעוט. מי שהיה אפיקורס פעם, איזה חיים היה לו? אף אחד לא רצה להתחבר איתו, נידו אותו, לא דיברו איתו. רק בתקופת אליעזר בן יהודה שהיה אפיקורס, שהיה קומוניסט, שהיה חילוני, שהוא בא כאן לארץ לפני 200 ומשהו שנה, לחדש את השפה העברית, לקחת את המקראות ולהמציא שפה עברית מודרנית. אף אחד פה בארץ בירושלים לא דיבר איתו. נידו אותו, ביזו אותו, כתבו עליו חרמות. לא כמו היום, אחד כזה יושב באולפן של הטלוויזיה בארץ. הוא סבל המון עד שבסוף השליט את השפה פה. אבל הוא סבל איסורי מוות פה. היום השמאלנים לא סובלים כי הם הרוב לצערנו.
יש להם הרבה גיבוי, אבל אז סבלו מאוד. אז רבי עקיבא אומר, אני עכשיו אשח אותו נשיכה של חמור, ובסוף נהיה צדיק יסוד עולם. מה קרה שאדם שונא דת, בור ועם הארץ, מנקה סוסים, ויום אחד נהיה הרב הכי גדול בהיסטוריה של העולם, הכי גדול. למה רבי עקיבא יותר גדול ממשה רבנו? איך זה יכול להיות? משה דיבר עם השכינה, לא? איך רבי עקיבא נחשב ליהודי הכי גדול? שהכל נהיה בדברו. פשוט מאוד, יש כלל בעולם, כל דבר שבא בעמל גדול הרבה יותר ממשהו שבא בלי עמל. כתוב, יגעת ומצאת תאמין. לא יגעת ומצאת אל תאמין, זה אשליה. אתה לא באמת הבנת. אתה רוצה להבין לעומק, חייבים להזיע ולשבור את המוח. רוצה להבין תוספות? רוצה להבין רבי עקיבא איגר? רוצה להבין מהרש"א? לפעמים צריך 10 שעות לחזור על זה 150 פעמים, וגם לפקוט על הדרך שהשם ירחם. לפקוט. די, נו, אני כבר נמאס לי להיות אהבל, נמאס לי, תעזור. ואז הקדוש ברוך הוא רואה שהאדם בוכה ושובר את עצמו, פתאום נביא לו את התשובה. ככה זה עובד. זה לא היסטוריה עכשיו, אתה בא, קורא, מבין, נגמר. קשה מאוד ללמוד. התשובה, קודם כל הגמרא אומרת, מה ראתה רחל ביתו של קל בסבוע, שהיא נסיכה, אבא שלה זה העשיר הכי גדול, הגביר הכי גדול, פרנס את כולם, והיא חרדית, ואבא שלה חרדי, בעל זכויות, מאכיל את כל ירושלים 3 שנים. מה ראתה הנסיכה מבית יעקב ללכת עם העובד בעורבה בן 40? בן והוא גרוש עם ילד, בן בלא היה גרוש. מה מצאה בו? ילדה מבית יעקב בת 20-21, גבר בן 40, אנלפבית, מבריש את הסוסים, לא יודע לכתוב את השם שלו בעברית, לא יודע לקרוא ספר. איך ייתכן שקרה כזה דבר? מה הסיכויים שיקרה כזה דבר היום? שאחת תבוא לאבא שלה, hey dad, but I like the shoe shine in the airport. מה זה shoe shine? This guy, shine shoes. גמרה עכשיו בהצטיינות בית יעקב, היא רוצה עכשיו את איציק מהתחנה המרכזית, מצחצח נעליים. זה לא קורה, קרה כזה דבר פעם. זה לא קורה, מה, היא בעצמה מתביישת. אז מה קרה פה? היא ויתרה על מיליונים בשבילו. הגמרה אומרת, כיוון שהיו לו מידות טובות, ראתה בו שיש בו מידות טובות, בישנות, דרך ארץ. אני שואל, מה הולך פה? אני לא מבין, אני קצת התבלבלתי. אחד שרוצה לרצוח רבנים, יש לו מידות טובות? יש מפלצת יותר גדולה ממנו? אומר לך, תביא לי עכשיו את כבוד הרב הגדול, הגאון, הצדיק, אני עכשיו אתן לו ככה נגיסה, ישבור לו את העצמות, יעשה אותו נכה. אחד כזה יכול שיהיה לו מידות טובות? איזה מין מידות טובות? מה מידות טובות? אפילו רוב העם, שהם לא דתיים, נגיד, בכלל הם לא דתיים, אבל אם יגידו לו, אתה רוצה שכבוד הרב פלוני אלמוני ימות בתאונה, יגיד, מה, השתגעת? חס וחלילה. נכון? רוב העם יגידו לא. איזה אחד? יגידו, אתה מוכן לקחת ברזל לשבור לרב הזה את העצמות? יגיד, אמנם הוא מעצבן אותי לפעמים, אבל אני לא אעשה כזה דבר. רואים את זה, נה? יש גם כאלה, נו, בסדר, אבל רוב העם לא יעשה כזה דבר. אז איזה מידות טובות? התשובה, לפעמים בזה שאדם שונא את הדת, זה ראיה שהוא איש אמת. למה? ככה לימדו אותו. ככה לימדו אותי. כפירה מהיום שאני ילד. אני הולך עם כל הכוח במה שאני מאמין, שזה האמת. ואז מה קורה? ברגע שאתה מוכיח לכופר שבאמת מה שלימדו אותו זה שקר, והאמת היא בצד שהוא שונא, מה קורה לו? הוא נהפך לקיצוני הכי עדוק בדת. ככה היה הרב אורי זוהר. היה עושה סרטים, סרטונים, בדיחות, כל הזמן על הדתיים. צוחק. נכון או לא?
ככה הסרטים שלו גם היו. ברגע שהוכיחו לו שהוא חי בדמיונות, הוא נהפך לחרדי הכי עדוק שיש. חריף, פנאט, אנטי ציוני, אחד שהיה מלך הציונים, תראו את הדרשות שלו, איך הוא מדבר נגד הציונים. חזק ביותר. למה? כי כל מה שאני לא אהבתי וגיחכתי ועשיתי צחוק, בגלל שאני באמת שלי היה שהאנשים האלה הם מפגרים, לא נורמליים. מתלבשים ככה בגדים, בחום, מגדלים סקנים, זה לא מודרני. מה? אז אני חשבתי, האנשים האלה מסכנים. אז אני הולך עם האמת שלי. היום התברר לי שאני הייתי המסכן. ברגע שהתברר לי, גמרנו. באותה שנייה הפסיק הכל. לא לקח עוד יום. הודה על טעותו והשתנה. מאז 30-40 שנה. כבר הגיע למעל גיל 70 בלי עין הרע. הוא היה בשיא תהילתו שזה קרה. אני שואל אתכם שאלה. מה הייתה נקודת התפנית בחייו של רבי עקיבא שנתנה לו כוח להיות מה שהוא נהיה? שזה ילמד אותנו יסוד חשוב מאוד על החיים. מה? ש? לא. ש? יפה מאוד. יפה מאוד. שכחנו כבר מהסיפור הזה עם המים. הוא הרי היה רואה צון גם על הדרך, יושב שם בערים כמו דוד המלך. ועכשיו הוא רואה, הוא מסתכל על הסלע, רואה כאילו קדחו עם הקדחה בסלע. חור בסלע, עמוק, חור דק ועמוק. היום בימינו אתה יכול להגיד מישהו בא עם הקדחה קדח. אבל בימיהם מי יכול, לא היו מקדחות. איך אפשר לעשות חור באובי של עיפרון עמוק בתוך סלע? הוא היה מאוד סקרן, מה זה החור הזה? פתאום ראה נופלת מלמעלה טיפה, בום, לתוך החור. אז הוא התחיל לחשוב, הוא אומר, תראה מה זה הסלע הזה. הסלע הזה זה דבר הכי קשה שיש בעולם. מים זה דבר הכי רך שיש בעולם. דבר הכי רך יכול לעשות חור בדבר הכי קשה שיש בעולם, אם אני אקח את החתכת נייר הזאת, וינסה לעשות חור איתה בסלע, והנייר הוא יותר קשה ממים. מה הסיכויים שאני אעשה חור? עד ימות משיח אני אעשה ככה, לא יקרה כלום. סתם, תוכן מים. אמר, תראה מה זה, עוד טיפה ועוד טיפה. בעצם יוצא שכל טיפה עשתה פה איזה שוני, למרות שלא רואים כלום, כי אחרת לא אני אחור. אומר, מה המים עשו חור בסלע? גם אני יכול להשתנות. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם נגיד שהמים האלה טפטפו 2,000 שנה, 1,000 שנה, לא יודע כמה זמן, מהרגע שהמים האלה התחילו לטפטף, מסתם מיום בריאת העולם, לא? רבי עקיבא היה לפני 2,000 שנה, העולם 5,775, אז ממילא היה 3,775 שנה, כמעט 4,000 שנה מסתם המים האלה טפטפו. והמון זמן 4,000 שנה. עד שעשו חור כזה עמוק בסלע. אם היינו לוקחים את כל הטיפות מים שעשו חור בסלע, מיום בריאת העולם ועד ימיו של רבי עקיבא, כמה מיליארדים של טיפות מים. אגם שלם, אגם. טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, כפול 4,000 שנה. נגיד כל שתי דקות, בום, טיפה אחת נופלת. כמה טיפות של מים? מיליארדים של טיפות. בגודל של חצי כנרת, והיינו שופכים את זה במכה על הסלע. את כל הטיפות שירדו במשך 4,000 שנה, היינו לוקחים הכל, שופכים הכל על הסלע. מה היה קורה? כלום. אתם שמתם לב מה אני אמרתי לכם עכשיו? עכשיו אני גיליתי לכם את כל הסוד של תכלית החיים, ברגע אחד. מי הבין מהסיפור הזה מה תכלית החיים? Good evening. מי הבין? יפה מאוד. המארגנת היקרה הבינה. זכות של הארגון. החיים נועדו עבור התמדה ועמל עקבי יומיומי. אין זבנג וגמרנו.
אין קיצורי דרך. ואלה, בבא, כבוד הבבא, הוקוס פוקוס, הנה צ'ק, תסדר את העניינים. לא, לא, לא. השם רוצה אותך 30 שנה עכשיו בתפילות ובבחיות, עד שהבעיה תלך. אם השם היה רוצה שתבוא ותרשום צ'ק, ותיתן לאיזה בבא, והוא יעשה ככה והכל ילך, זה תכלית החיים. העולם הזה, התמדה, בן אדם צריך התמדה עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. בלימוד, אדם מגיע לגמרא, רואה כל כך הרבה כרכים, רק מסתכל ככה על המדף, מקבל דיכאון מיד. אומר, מה, צריכים את כל זה ללמוד? אומר, מה זה כל זה? זה אפילו לא אחוז ממה שיש. תראו כמה ספרים ממול. זה לא אפילו אחוז של אחוז של אחוז ממה שיש ביהדות. כל הספרים האלה שאתם רואים פה, הספרים האלה שאתם רואים פה, זה 30 שנה לימוד. רק על המדפים פה, 30 שנה לימוד. רק פה, וזה אפילו לא אחוז של אחוז של אחוז. צריך לחיות 3 מיליון שנה כדי לגמור את הכל. עוד בדור כמו של היום, שהזיכרון כבר לא עובד. מה האויב מספר אחד של הזיכרון היום? אייפון, חזק, מי אמר את זה? לחזקים אתם פה. אתם רואים, רק האוויר של ירושלים כבר מחכים. כתוב, האוויר עד ארץ ישראל מחכימה. אני חשבתי לעצמי, מה האוויר של בת ים, תל אביב, מחכים? איזה מחכים? סתם דיברו על האוויר של ירושלים. מסביב בית המקדש, לא? אתם יודעים, התורה ניתנה לנו 5 חומשי תורה לעיני מיליוני עדים. התורה מתחילה סיפור בריאת העולם, ספר בראשית, פרשת בראשית. כמה שנים מתוארים בפרשה הראשונה של התורה? פרשת בראשית. בראשית ברא אלוקים. מה זה, מה פירוש המילה בראשית? מי יודע? התחלה. אז למה התורה לא אומרת ש מבחינת כשאומרים התחלה, כשבן אדם אומר התחלה, מה בעצם הוא אמר לך? זמן. יפה מאוד. ברגע שהתורה אמרה בהתחלה, הכוונה הזמן כבר עובד. הרמב"ן מסביר בראשית בריאת הזמן. זה הכוונה בראשית ברא אלוקים. בריאת הזמן, השעון התחיל לעבוד. ומאז ועד היום השעון עובד 24 שעות ביממה, 60 דקות, 60 שניות בדקה. כבר 5775 מעולם לא זייף בשנייה. אבל מי שלא הבין, מה גורם שהשעון אף פעם לא יזייף? מה גורם בעולם שהשעון תמיד ידע בדיוק על השניות ועל הדקות והכל? מה גורם? סיבוב של כדור הארץ. מה מהירות הסיבוב של כדור הארץ? 1,700. יפה מאוד. 1,700, שבוע הבא אתה תחליף אותי פה. שומעים? 1,700 קילומטר לשעה. 1,700 קילומטר. כמה כל ישראל? 700 קילומטר. אה? מהחרמון לאילת, כמה? 700, מישהו אמר לי 700. 700, לא? 700. 100 קילומטר לשעה, 7 שעות נסיעה, לא? מהחרמון לאילת, 7 שעות נסיעה. 700, הגיוני. 700, 1,000, אין אף קמינה, זה כלום. זאת אומרת, כדור הארץ, מה שעובר, אם תשים עכשיו את היד שלך נקודה בכדור הארץ, בצד, תוך שעה הוא יעבור כמעט פי 3 מישראל, בתזוזה שלו. לכאורה היינו צריכים לקבל סחרחורת. וואו, תראה איזה מהירות. כל ישראל עכשיו על המפה עברו 1,700 קילומטר ימינה, בתוך שעה. והמון, מה זה? אלא כיוון שזה כל כך גדול וביחס לחלל זה כלום, לא מרגישים את התזוזה בכלל. לא מרגישים. פרשה ראשונה, כמה שנים, מי יודע? 1,400 שנה. מתוך 5,775, 1,400 שנה פרשה ראשונה. עד 120 שנה לפני המבול. מתחיל מבריאת העולם, עד שמגיעים למבול, הכל צ'יק צ'ק, כי במילא כולם רשעים. חבל לבזבז עליהם את הזמן. צ'יק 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 צ'יק.
1400 שנה בפרשה אחת. כמה פרשה שנייה? הגענו לנוח, איש צדיק, תמים, היה בדורותה. מי נוח? כבר שם נולד, היה עבר, התחיל כבר מחלוקות אידיאולוגיות בעולם, רוצים לבנות מגדלים, רשעים, כל מיני דברים, סדום ועמורה. 400 שנה, פרשה שנייה בתורה. זאת אומרת, כבר שתי פרשות ראשונות בתורה, 1800 שנה. עד שנוח היה בן 500 שנה, מי נוח בן 500 שנה, עד הדור של אברהם אבינו. מאז פרשת לך לך, הכל מתחיל להיות לאט לאט. מהרגע שאברהם אבינו מתחיל להיכנס לתמונה, כבר הקדוש ברוך הוא מתעכב על הרבה יותר מאשר שתי הפרשות הראשונות. כמה זמן זה פרשת לך לך? 100 שנה מתקופת לך לך עד העקדה, הכל ביחד 100 שנה. פרשת וירא, כמה? 37 שנים. עד סוף ספר בראשית, 2200 שנה, שזה פטירת יוסף. מבריאת העולם, הפטירת יוסף, 2200 שנה. ספר שמות, 71 שנה אחרי הירידה למצרים, כמו שמתחיל, ואלה בני, שמות בני ישראל הבאים מצרימה, 71 שנה, ונגמר בהקמת המשכן שנה אחרי יציאת מצרים. כמה? כל ספר שמות, 140 שנה. כל ספר שמות, אפילו לא כמו פרשת נוח או פרשת בראשית. ספר ויקרא מתחיל מתי? הקמת המשכן בראש חודש ניסן בשנה השנית ליציאת מצרים. שנה אחרי יציאת מצרים. הגענו לניסן, מקימים את המשכן. עד מתי? עד ראש חודש אייר, חודש אחרי. מניסן לאייר, חודש. כל ספר ויקרא, חודש. זהו. ספר במדבר, כמה שנים? 38 שנים. זהו. 38 שנים. וספר דברים, כמה? אומרים חודש, אבל ליתר דיוק 37 ימים. חודש. חודש כל ספר דברים. ובספר הזה של חודש, יש אינפורמציה יותר מכל הארבעה חומשי תורה ביחד. לא סתם קוראים לזה משנה תורה, שזה חזר על כל התורה. כמה מצוות יש שנגלו לנו בזכות ספר דברים שלפני זה הן לא כתובות במפורש בתורה, שמשה באר לנו בחודש האחרון של ימיו, כמה מצוות חדשות כביכול יש עכשיו, שהן היו מהר סיני, אבל רק עכשיו משה טרח לבאר אותם בנאום שהוא בעצם הצוואה שלו לפני שהוא נפטר ולא נכנס לארץ. כמה מצוות? כמה מצוות יש בספר דברים? 200 מצוות. או שכמו שאומרים בירושלים, 200. עדיין אומרים 200 או שזה ירד מהפרק? כבר לא אומרים הירושלמים 200, לא? אומרים 200 או לא? יש כמה זקנים שגדלו בירושלים, באמריקה, צועקים, 200 דולר. בסדר. ספר דברים, כל כולו מוסר. מלמד לא להיות כפוי טובה, כמה חייבים להשם, מה מידת הדין, מה מידת הדין בשמיים, אדם כמו משה רבנו שנתן את חייו 80 שנה עבור השם ועם ישראל, כמה טעויות מזעריות שהם בעינינו אפילו לא, אף אחד לא מבין איזה חטא פה, מה איזה חטא? מה היה החטא? איזה חטא? מה קרה בסוף? מה קרה בסוף? שילם את המחיר הכי כבד שאפשר היה לדמיין. התחלתי לדבר על התמדה.
הטיפות שירדו מלמדות אותנו על התמדה בחיים. שאלו את הדיבוק בזמן החפץ חיים. החפץ חיים בזמנו היה דיבוק מפורסם, שהוא שלח את רב אלחנן וסרמן, השם יקום דמו, עם כמה תלמידים להוציא את הדיבוק. שאלו אותו, במה נחשב החפץ חיים בשמיים? החפץ חיים יש לו המון מעלות. כתב את הלכות לשון הרע, כתב את משנה ברורה, צדיק יסוד עולם, כהן, מתמיד בתורה, בעל מידות. מה הכי הרבה על מה הוא קיבל הכי הרבה קרדיט בשמיים? על זה שהוא בעל מידות, ענב, צדיק, בעל חסד וכו'. על זה שהוא ישב שנים עם נוצה ככה וכתב את המשנה ברורה או את ההלכות לשון הרע והציל את העולם ממיליארדים של עבירות כל יום. אולי על זה. על מה באמת החפץ חיים נחשב הכי הרבה בשמיים? הדיבוק ענה, מה הדיבוק ענה? אמר להם, עבור התמדתו בתורה, אף על פי שיש לו אין סוף מעלות, אמר על זה שהוא מתמיד בתורה. מה שהאחרון שנחשוב, כי היו המון מתמידים, חפץ חיים במה הוא מיוחד? בהתמדה שלו? היה עוד אלפים כמוהו בדור שלו מתמידים. אז זה לא ממש מיוחד בו, זה הרבה יש. כמה כתבו הלכות לשון הרע? אחד. כמה פרשו את כל השולחן ערוך? כמה בודדים. היינו חושבים שעל זה מחשיבים אותו בשמיים. מה שלא יהיה בסוף ההתמדה מעל הכל. שתהיו עמלים בתורה. מה זה אם בחוקותיי תלכו? לכאורה, תלכו אחרי התורה, לא? לא זה כך, זה לא הפירוש. מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. על מה עבדה הארץ? שואלים, על מה עבדה הארץ? על עוזבם את תורתי. על עוזבם את תורתי. אתם יודעים, כולנו יודעים שהמן גזר גזרה על עם ישראל, המן. מה היה עושה מרדכי בזמן הזה? בזמן שאדולף היטלר ימח שמו נתן את הנאום המפורסם שלו ששלהב את כל גרמניה נגד היהודים. והיהודים ישבו בבתים והבינו שהגורל לאט לאט נחרץ עליהם. למישהו היה ראש לרוץ עכשיו ללמוד? רואים שאוטוטו גומרים אותנו. זהו, שימו לב, אסור לשבת פה, אסור זה, צריך ללכת עם טלאי, לקחו לנו את הרכוש, אי אפשר להוציא כסף, איבדנו את הזכויות, אי אפשר לצאת מגרמניה. סגרו עלינו הכל. הרי הרב שח, הוא הצליח להינצל ברגע האחרון לפני שהיטלר סגר את גבולות פולין. איך הרב שח ניצל? בזכותו נהיה חבל להיות ראש ישיבת פונוביץ'. איך הרב שח ניצל? הוא היה עני מרוד, עני מרוד. אמא שלו הייתה ענייה מאוד. לא היה לו כלום. בבר מצווה שלו, אמא שלו שלחה לו זוג תפילין, וזה היה כל הבר מצווה. והרב שח למד אצל הרב איסר זלמן מלצר בישיבה. ויום אחד ירו הגויים פגזים, והפגזים נפלו באזור הישיבה, והרב נלחץ. אמר, מה עכשיו ייפול לנו איזה פגז, הילדים ייפגעו, אני לא רוצה אחריות כזאת. אמר לילדים, ילדים, כולם מחר בבוקר סוגרים את הספרים ונוסעים הביתה עד שהמלחמה תיגמר. לקחו הילדים את התיקים, נסעו הביתה ברכבת. הגיע הרב שח לאמא שלו הביתה, הסתכלה עליו, אומרת לו, מה אתה עושה פה? הוא היה בא פעם בכמה חודשים לביקור. זה רחוק, אם בכלל. אומר לה, ראש ישיבה אמר, עד שהמלחמה לא תיגמר, אי אפשר לבוא לישיבה. הוא לא רוצה שניפגע. אמא שלו אמרה לו, איזה מין ראש ישיבה זה ששולח אתכם הביתה? מה, הוא לא יודע שהתורה זה הדבר הכי גדול שיכול להציל אתכם? תורה מגנה ומצלה. פה בבית הרבה יותר גרוע תיפגעו. אמרה לו, מהר תחזור לישיבה. הוא אומר, מה, אין אף אחד בישיבה. אומר לו, אתה תשב תלמד מצידי עם הראש ישיבה. הוא נשאר. על עצמו הוא לקח אחריות, על הילדים לא רצה. אמר, אבל אין לי כסף לרכבת. יש לך כסף לרכבת? אמרה, לא, אין לי. אמרה, אז איך אני אלך? אמר, תלך ברגל. כמה זמן? זה כמו מפה לצפת. עם תיק על הגב לנער.
תיק כבד עם כל הבגדים, נעליים, הכל. שבוע הליכה. שבוע הליכה הוא הלך. פתאום אחרי שבוע הוא מופיע בישיבה עם התיק. הראש ישיבה שראה אותו, נפלו פניו. מה? אליעזר, מה אתה עושה פה? אומר, אמא שלי הקפידה. מה שהלכת אותנו הביתה, התורה תגן עלינו. אז הוא אמר לו, תראה, אני לא יכול להחליט על סמך ההורים שלכם בלי לדבר איתם. זה לא כמו היום, הראש ישיבה מרים טלפון. אדון ליבוביץ', יש עכשיו מלחמה והחמאס יורים רקטות, והישיבה פה בסדרות, וכבר נפלו כאן פגזים בסביבה. אני לא רוצה לקחת אחריות על המגורים ועל הילדים שלך, ואני מצד שני לא רוצה לבטל תורה. אני צריך ממך פקס כתוב אצל נוטריון שאתה מאשר שהילד יישאר כאן, ואם יקרה משהו זה על אחריותך. נכון? זה מה שיעשו? כי אם לא, מה יעשה האבא? יתבע אותם. אין מיגון, אין זה, מה אכפת לי, זה בעיה שלכם. הייתם צריכים לשלוח את הילדים הביתה. פעם לא היה את זה, איך יבררו? אז הראש ישיבה קיבל החלטה. אז הוא אומר לו, טוב, אם אמא שלך מוכלת, אדרבה, אני שמח שבאת, בוא נשב נלמד. הוא ריחם עליו שהוא הלך, אומר לו, אבל למה הלכת שבוע ברגל? הוא אומר, לא היה לנו כסף לרכבת. אמר לו, אני יכול לקנות ממך את הנעליים שלך? כל הנעליים כבר קרועות מההליכה. אני מרוד. אמר לו, מה אתה צריך את הנעליים שלי, כבוד הרב? אומר לו, אני רוצה, הנעליים האלה ילמדו אותי כל החיים מה זה מוסר ואהבת תורה. שבן אדם הלך שבוע ימים להגיע לישיבה, אז אני חייב לקנות לך את הנעליים. נתן לו 300 רובל, קנה ממנו את הנעליים. עד היום הוא הוריש את הנעליים האלה למשפחת קוטלר, ראש ישיבת לקרוד, קיבלו את זה בירושה. שמו את זה בסלון ליד הכלי כסף עם החנוכיה. זוג נעליים. זה הנעליים של הילד שנהיה גדול הדור של העולם היהודי. למה? מה אתה חושב? אתה נהיה גדול הדור אם אתה מסתובב עם אייפון בכיס? גדול הדור תהיה? גדול הפחי זבל תהיה, לא הגדול הדור. מי יכול להיות גדול דור היום שמסתכל בדברים שיש שם? גם את התורה שהוא לומד נכנס מפה, יוצא מיד משם. מטמטם את השכל, משחקים, בעיות, עניינים. מילא חילוני שלא לומד תורה, אדרבה, זה עוד הוא לומד בזה תורה. שולחים לו דרשות, דברי תורה, סרטונים, רואה דרשנים. יש איזה אחד מירושלים שלח לי מכתב, אומר לי, תשמע, עושים פה בלגן גדול בארץ על האייפון, אבל אני מעיד לך שמהרגע שוויתרתי על האייפון שלי, אני מדרדר מבחינה רוחנית, עוד שבועיים, שלוש, אני נהיה מחלל שבת. הפוך. אז אני עניתי לו, איך זה קרה כזה דבר? הוא אומר, פשוט, שהיה לי את הטלפון, הייתי שומע אותך 10 שעות ביום. היית מטיס אותי לשמיים. עכשיו, אין לי איך לשמוע. אין לי איך לשמוע. נו, מה עושים? מה פוסקים לאחד כזה? מה? מה עדיף? שישאר עוד שבועיים ויהפך למחלל שבת? או שבסתר יקשיב לדברי תורה? אז אני עניתי לו, אם אתה יודע בוודאות שאתה לא עובר אף עבירה עם זה עד היום, כי אם נכשלת בזה פעם אחת, לא שווה כל התורה. אבל אם אתה יודע שאתה לא נכשל אף פעם, לא נכשלת וגם לא תיקשל, ועובדה שעד היום לא נכשלת בכלום, לא הכנסת דברים שאסור, אתה לא נכנס, אתה רק משתמש בזה לדברי תורה, מי יכול לטעון נגדך טענה? נכון? זה גם ברחוב, אז למה אתה יוצא לרחוב? אתה צודק. לפי הכלל הזה אין אפוטרופוס לעריות שהוא 100% אמת, אין שום היתר במדינת היהודים לצאת דקה לרחוב. בתקופת הקיץ על כל פנים. אין שום היתר, הרחוב הוא חוף הים, ירושלים זה חוף ים, תל אביב זה חוף נודיסטים. הבנת? אין שום היתר לצאת לרחוב, מותר ללכת אחרי אישה ברחוב? על איזה אישה דיברו? אישה שהייתה זזה כמו אוהל מתגלגל במורד הרחוב, אוהל. ראית את אנשים? היום ראינו אחת, פעם ראשונה ראיתי כזה דבר, בסמטאות של 100 שערים, פתאום אני רואה אוהל שחור. הוא הולך. אז תוך כדי שהאוטו נוסע, אני רואה משהו שחור כזה זז, זה משך את תשומת ליבי. פתאום אני רואה מקדימה, גם הפנים מכוסות באוהל. לא יודע איך היא רואה את הדרך. נכון? ראינו את זה?
אתה היה ילד, הילד היה גשש, מראה לה את הדרך. גשש. יהודי, יהודי. אז נזכרתי שפעם עשו פה רעש על נשות הטליבן, שמעתם על זה או לא? קראו להם טליבן. אז אני אמרתי לו, תכלס, יש בעולם אישה יותר צנועה מזאת? אף גבר בחיים לא ראה שום דבר מתווי גופה. אוהל ברחוב. על כאלה נשים דיברו בזמן הגמרא. אחד שהולך אחרי אישה ברחוב, אחרי אשתו. אשתו. אשתו שמחוסה באוהל. ונחשב רשע. מי יש יותר לצאת לרחוב? אז אתה, אני יודע מה תגיד לי. מה הם פרנסה? מותר לעשות עבירות הכי חמורות בתורה בשביל עוד כמה אלפי שקלים בחודש? מי נתן יותר? מותר עכשיו, עכשיו בא בן אדם אומר לך, אני מוכן לתת לך עוד 5,000 שקל בחודש, בתנאי שתסתכל על בחורה עם בגד ים. דקה אחת בחודש. מותר לקבל את ה-5,000 שקל האלה? סור חמור שביותר, גם על כל שקל תקבל עונש. לחוד, יפרקו את זה לחמש. אסור, נכון? אז עכשיו האדם שהולך למקום כזה, לא כל דקה רואה איזה, רואה כל שנייה. חודש ימים בשביל עוד $1,000. אין כזה דבר, אין כזה דבר, אין לו ברירה, אין. יש דברים, זה יערק ולא יעבור. אין כזה דבר, רק מה? העולם ירד, אין מה לעשות. יש איזה אחד, בעל תשובה, הוא בא לעבודה איפה שהוא עובד, חזר בתשובה, יש שם איזה אחת, יושבת ממולו, לא צנוע. אבל בלשון המתה לא צנוע. אומר לה, גברתי, נגיד שקראו לה מירי, סתם אני ממציא שם. מירי, אפשר לבקש לך טובה? הוא טלפן לה. מירי, פחד להרים את הראש, אז הוא טלפן. כן, מה קרה? אומר לה, תראי, את יודעת שאני בעל תשובה ואני מנסה לשמור על העיניים, זה גם ככה קשה. אולי תתחשבי בי ותתחילי לבוא עם ג'קט צנוע. מה? מה? כפייה דתית במשרד העירייה? שלא תעיז עוד פעם להזכיר את זה אפילו, שמעת? אתה תחיה איפה שאתה חי ואתה אל תגיד לי איפה שאני עובדת איך להתלבש בחום הזה. הוא לא אמר לה שם הרבה יותר חם. אולי אם היה אומר לה, היא הייתה משתנה מיד. אבל הוא היה עדין. אמר לה, אולי בכל זאת תרחמי עליי, אני אצטרך להתפטר, יש לי ילדים, פרנסה. תעשי חסד. די, נו, אל תגזים. מה, אני בגללך אסבול כל יום עכשיו? בא אל הרב. אמר לו, כבוד הרב. כבוד הרב, מה שתפסוק לי אני עושה. אני מרוויח 10,000 שקלים בעבודה, אני חי מזה, משלם את כל ההוצאות. תגיד לי שאסור לי לעבוד שם, אני מיד מתפטר. מה יהיה? זה לא בידי. השם רוצה שנרעב, נרעב. רוצה שנוכל, ימצא לי משהו כשר. מה שתפסוק אני עושה. איך אומרים? בעל תשובה אמיתי, לא בלוף. הוא לא הלך לרב מנוח. אתם יודעים מי זה הרב מנוח, לא? לא? הרב מנוח. מה שנוח אומר, כן? בקיצור, הוא בא אל הרב, הרב אומר לו, תראה, אמנם זו בעיה חמורה, צריכים לטקס עצה, חושב, חושב, אומר לו, יש לי רעיון, תיקח איזו חליפה שאתה לא צריך, כבר העלתה עובש, סתם, מהימים שעוד היית רזה, ותלך, תעצור בתחנת דלק בדרך לעבודה, שפוך על זה בנזין, כל החליפה שתהיה זכותה בדלק. כנס למשרד, פתאום היא תריח, תריח של הבנזין, היא תגיד, מה? מה זה? תגיד לה, עכשיו הייתי בדיוטי פרי, קניתי בושם חדש. זה הבושם החדש שלי. תגיד לך, מה, השתגעת? מי שם כזה בושם? תגיד לה, מדינה חופשית. מה זה, כפייה חילונית? זה מה שהדתיים אוהבים, בושם. אז היא תתחיל להתחנן, אל תעשה לי את זה. תגיד לה, אחי, ותני לחיות. במקום שלך תעשי מה שאת רוצה, פה אני במקום שלי רוצה לשים בושם. היא כבר תוותר, ככה היה. אמרה לו, אוקיי, הבנתי, הבנתי, אני אבוא צנוע, אתה אל תבוא לנו עם הבושם הזה, עשה טובה.
אז הרב שח, התחלתי לספר לכם איך הוא ניצל בשואה. שכחתם כבר, נכון? איך הוא ניצל? יום אחד בא אליו ראש הישיבה, אומר לו, אני רוצה שתתחתן עם האחיינית שלי. ענייה יתומה מרודה. אין אבא שיביא כסף, לא כמו היום. שלום, מדברת השטחנית רחל. שלום, כבוד הרב. שמכם הולך לפניכם. אני מתקשרת בקשר למרים. איזה מרים? ביתך. שמענו שהיא הגיעה לפרקה והיא מצטיינת בבית יעקב ומדברים עליה שבחים בלי סוף. יש לנו חתן נפלא בשבילה. בעל מידויס, מסמיד, ירש המים, מיוחס, בעל כל המעלות, או מיילוס. רק תרשה לי בבקשה, יש כסף במשפחה? איזה כסף, כבודה, אני אברך. אנחנו עכשיו במלחמת קיום, עוד שבועיים יום טוב. טוב, אני אחזור אליכם. עד ביאת משיח הטו הזה נמשך. זה עולם השקר. כאילו שאחד בא, רוצה לצאת עם זה אחת, ההורים ביררו עליו, שמעו שהוא בסדר, הוא בישיבה והכל בסדר. אז אחרי כמה פגישות, היא רצתה להביא אותו שההורים יראו אותו, לדקה, שיכנס לבית. נגיד, סתם, תירוץ, רק שיסתכלו מי זה. אז שהוא נכנס, האבא שלה לא יכול היה להתאפק. בא אליו, אומר לו, תגיד, אני רואה שהעניינים פה מתקדמים. בהנחה, והכל יעבוד, ובעזרת השם תתחתנו, בעזרת השם, בלי עין הרע. איפה אתה מתכנן לגור? אומר לו, השם יעזור. אומר לו, יש לך איזה כיוון? אומר, כאן, אני רוצה להישאר בירושלים. אבל אתה יודע, ירושלים מאוד יקר. השם יעזור. יש לך איזה תוכנית, איך להתפרנס? השם יעזור. אומר לו, מכונית, יהיה לכם? איך אתם תיסעו וזה? איך יש קניות? קשה, אתה יודע. השם יעזור. תראה, אני מבין, בסדר, ברור שהשם עוזר. זה יפה לספרים. בוא נדבר תכלס. טבעת, יהיה לך לשלם? השם יעזור. צועק לאשתו, רחל! לא ידעתי שקוראים לי השם. מה אתה מתכנן ליפול עליי, אה? זה עולם הבלוף היום. אין אמונה, אין כלום. הוא ראש ישיבה הרב איסר זלמן מצר לרב שח, אומר לו, אליעזר, האחיינית שלי צדקת, יתומה, גדלה בחוסר כל. אני רוצה שתתחתן איתה, האם היא מוצאת חן בעיניך, תתחתנו. אומר לו, כבודו, ואיפה נגור? אומר לו, אצלי בסלון. אומר לו, אבל אני שמעתי שיש כבר זוג אצלכם בסלון. הבן שלך ואשתו. אומר לו, אין שום בעיה, נחלק את הסלון לשתיים. בסלון, אתם יודעים באיזה גודל. קופסה. אמר, איך נחלק? אמר, נתלה סדין מהתקרה, נוריד אותו עד לרצפה, והוא יחצה את החדר לשניים. תאר לך שאדם עכשיו צריך להתייחד עם אשתו פה, יש כאן סדין, והוא יודע שמישהו זר פה מעבר לסדין. לא יהיה לו בחיים ילדים אחד כזה. תפול עליו בעלה, מה? אפשר לזוז, מה? לא שייך. הרב שח יודע, ראש ישיבה אומר משהו, לא מתווכחים. אמר לו, בסדר, כבודו. הוא חשב לעצמו, אם השם הביא לי את הניסיון הזה, אני חייב לעמוד בו. הסכים להתחתן. באו החבר'ה בישיבה, אומרים לו, אליעזר, פרייר, אחד כמוך מגיע לו דירה. אין פה אחד שלא מקבל דירה על זה שהוא למדן. ואתה הלמדן הכי חזק פה. מגיע לך את הדירה הכי טובה. איך הסכמת להתחתן עם ענייה מרודה? זה קיבל דירה, זה קיבל דירה, זה מקבל דירה עכשיו, זה עוד מעט מקבל דירה. רק אתה בלי דירה ככה גר בסלון של מישהו? אומר להם, רבותיי, הראש ישיבה פנה אליי, לא אליכם, אמר לי להתחתן, אמרתי בסדר. אומר הרב שח, כעבור כך וכך זמן,
הנאצים פרצו לפולין, מיד הבינו כולם שהפיקניק נגמר. מהר מתחילים לשנות חוקים, ספסלים, אסורפות, טלאי צהוב. הרב שח אמר לי, לאשתו אז, שהיו זוג צעיר, אומר, מה יש לנו לעשות בארץ נחר, ארץ עמלק? בואי ניסע לארץ הקודש, מה כבר יכול להיות? לפחות נזכה לקיים מצוות עלייה. אמרה, בסדר. עלו, איכשהו הגיעו עם אונייה, הגיעו לארץ. בארץ כבר ההמשך זה היסטוריה, כבר ידועה היסטוריה. כל החברים שלי מהישיבה אחד אחד נרצח על ידי הנאצים. כי כולם אמרו, יש לנו דירה, איך נעזוב? ועכשיו יהודי קשה לו למכור דירה, כי יש כל מיני הגבלות. אסור לקנות מיהודי, מה? מה, יתנו לו כסף ביד? אסור לו לגעת בכסף, סגרו לו את החשבון בנק. אז החברים שלו אמרו, עוד מעט היטלר ייפול, זה לא יחזיק מעמד, מה? ברגע שהוא ייפול, יפתחו מחדש הכל ונחזור לשגרה. מה שהחזיק אותם בפולין היה הדירות. אבל אני, שלא היה לי מה, דירה, לא כלום, מה החזיק אותי שם? שומעים? בזכות זה שלא היה לי כלום, ניצלו חיי, נהיה ראש ישיבת פונוביץ', אין עוד מה להוסיף, כן? פעם אחת באו לישיבת טייסים, טייסים של חיל האוויר. הוא נתן להם שיחה, לטייסים, דרשה. ביציאה מהדרשה, אחד הטייסים ראה $100 עם נעץ. על הקיר יש לוח, מישהו שם $100 עם נעץ וכתוב שם, אם זה שלך, כך. אז אחד הטייסי קרב אמר, מה זה? אומר, מישהו מצא את זה על הרצפה פה, בישיבה. הוא יודע שזה נפל פה למישהו. הוא לא רוצה לקחת כסף שזה לא שלו. שם את זה פה. שאל אותו הטייס, כמה זמן זה פה? אומר לו, כבר כמה שנים. אומר לו, ואף אחד אף פעם לא לקח את זה, אחרי כל כך הרבה זמן? אומר לו, פה אף אחד לא נוגע בלי רשות. הטייס הזה העיד שזה היה רגע התפנית בחייו. מפקד טייסת, סגן אלוף, חזר בתשובה ונהיה ראש ישיבה, והוא בא פעם אחת איפה שאני גר באמריקה, ונתן שם דרשה. הוא לא סיפר לסיפור הזה, אבל הוא סיפר מי הוא. ואז קראתי עליו בספר, איך הוא חזר בתשובה. אותו אחד שבא לדרוש בתור סגן אלוף. אם אני זוכר נכון, אני חושב אפילו הוא השתתף בתקיפה של הקור בעיראק, או שאני מבלבל אותו עם טייס אחר שחזר בתשובה. זאת אומרת, הוא היה טייס רציני ביותר. חזר בתשובה, לומד כל היום גמרא, תורה. פעם אחת היה קבוצה של ילדים חרדים בזמן הקיץ, הלכו לבריכה. בריכה, והבריכה היה שם המציל, והיה שם גם אחד שעומד בדלת ולוקח כסף. אז כשבאו הילדים, זה היה כבר 16:00. ב-16:00 כבר מי משלם? סוגרים את הבריכה עוד שעה. אז כבר הבן אדם שעומד בקופה הלך לטייל, לא יודע מה, פתאום הוא חוזר 16:15, הוא רואה קבוצה של 4-5 חרדים, ילדים, נערים, עומדים בדלת. הוא שואל אותם, כן? אומרים, אתה פה אחראי על הקופה? אומר, כן. אומר, אנחנו באנו להיכנס לבריכה, אנחנו מחכים לך כבר חצי שעה. אומר להם, אני מחכה לכם כבר חצי שעה. אנחנו מחכים לך כבר חצי שעה. אומר, מה? חצי שעה לא נכנסתם לשחות בגלל שאני לא פה? אמרו לו, איך ניכנס? זה גזל. איך ניכנס? אז הוא אמר, אותו אחראי, הוא אמר, פעם ראשונה בחיים שלי הבנתי מה זה הכוח של התורה. נערים, כל ילד אחר מה היה? ישר קופץ למים. בעיה שלי שאין אחד בשער? שומעים? איי, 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 אנחנו מתקרבים, כמו שאמרתי, לחודש אלול. ליום הדין. תוך כדי חודש אלול מתקרבים ליום הדין. יום הדין, הרבה אנשים לא יודעים מה זה יום הדין. הם חושבים שיום הדין רק דנים אותך על העבירות ועל המצוות. אבל הם לא יודעים שדנים אותך גם כמה רוחניות יהיה לך, לא רק כמה כסף. איך יהיה השנה שלך ברוחניות? כמה סייעתא דשמיא לך בלימוד?
כמה סייעתא דשמיא יהיה לך בכל מיני דברים שאתה אוהב לעשות ולעזור לאנשים. כי בלי סייעתא דשמיא אפילו מסמר בקיר אי אפשר לדפוק ישר. אנשים חושבים, מה, אני צריך סייעתא דשמיא לדפוק מסמר בקיר, לתלות איזה תמונה? מה? בטח שכן. רגע אחד בלי סייעתא דשמיא, בום, על האצבע, נשברה לך האצבע, 6 חודשים אתה לא יכול לכתוב. תאר לך שעכשיו אתה יושב בישיבה והרב נותן חידושי תורה על הגמרא ואתה, איך אומרים, מת להחזיק את העיפרון ולרשום ואתה לא יכול. למה? רצית לתלות תמונה ולא ביקשת מהשם עזרה. מה? לדפוק מסמר צריך עזרה? בטח. מה? אדם פעם היה מתעטש, מת במקום. למה אומרים לבריאות היום? היום אדם מתעטש, כבר חי, נשאר חי. כבר נס. נס גדול. פעם היה רב אחד, קראו לו הרשש. שמעתם עליו או לא? על איזה רשש אני מדבר? יש רב, יש שני רשש, אשכנזי או ספרדי, על איזה מהם אתם רוצים שאני אדבר? על הספרדי? נתחיל באשכנזי, שהאשכנזים פה לא ייפגעו. יגידו, זה ספרדי, הוא מדבר על ספרדי. נתחיל עם האשכנזי. הרשש האשכנזי קראו לו רב שמואל שטרשון. שטרשון. הוא היה לו גמח. גמח. נותן הלוואות בלי ריבית לאנשים. יום אחד פנה אליו איזה אברך, לקח הלוואה, רשם אותו בפנקס, חזר ללמוד. כעבור תקופה מסוימת, הוא רואה ביומן שלו שהאברך הזה עוד מעט ראש השנה לא החזיר את הכסף. הלך, שלח לו שליח, קורא לו לאברך, האברך הזה הגיע, הוא אומר לו, אדוני, זה, הגמח הזה הולך לעניים, אתה לא מחזיר עניים אחרים נפגעים. אומר לו, כבוד הרב, מחילה, אני החזרתי כבר לפני 4 חודשים את הכסף. החזרת? אתה היחיד ביומן שלי שלא רשום עליו שהחזיר. כולם החזירו, רק הכסף שלך חסר לי. הוא אומר לו, כבוד הרב, מחילה, אני לא משקר, אני לא אגנוב מרב ומגמח כסף. אני לא גונב מגויים, אני אגנוב מכבוד הרב. אומר לו הרב, תשמע, אני מנהל גמח. אני רואה מה יש לי, אני רואה מי שילם, אני רואה מה, מי לא שילם. אולי אתה טועה, אולי החזרת לגמח אחר בטעות. אומר לו, לא, כבוד הרב, אני נתתי לך פה בזמן שהיית יושב ולומד. הרב אומר, טוב, בינתיים מישהו שם היה שמע את השיחה. הלך, אמר, שמעתם על פלוני? מכל האנשים בעולם, למי הוא נתפעל? לרב, לרב הצדיק. גונב לו מהגמח. מיד השמועה פשטה בעיר, פתאום המסכן הזה היה לו איזה חנות, אף אחד לא נכנס לחנות יותר. יום אחד הוא רוצה לחתן את ביתו, אף אחד לא רוצה לשמוע על הצעות. אין אפילו הצעה אחת להציע לו עם מי ללכת, אין לו שום דבר. ההוא אחריו עליו עולמו, אמר לביתו ולמשפחתו, אנחנו חייבים לעבור לעיר אחרת, שם לא מכירים אותנו, פה בחיים לא נתחתן פה. לקחו את הדברים, עזבו את הכל, נסעו לעיר סמוכה. יום אחד בא הרב שמואל שטרשון, הוציא איזה גמרא מהמדף, פותח את הגמרא, רואה שם שטרות בין הדפים. חשכו עיניו. מה זה? מה זה? מהר ספר את הכסף, רץ מהר לרשימה, בדיוק הסכום שהאברך הזה לקח. אומר, כנראה מרוב שהייתי שקוע בסוגיה, לא שמתי לב שנתן לי את הכסף, השארתי את זה בתוך הגמרא, זה קורה לפעמים, אדם לא שם לב. חרב עליו עולמו, יצא בריצה, איפה האברך הזה שהיה? קוראים לו כך וכך, אומרים, כבוד הרב, הוא... מסכן, הגנב, הגנב הזה, כבוד הרב, זה שגנב ממך כסף? לא, לא, חס ושלום, הוא לא גנב, כן, כן, בטח לא גנב. עזוב אותנו, כבוד הרב, אנחנו יודעים בדיוק מי הוא. זה לא רק הוא גנב, זה כל המשפחה שלו גנבים. אבא שלו עוד היה גנב בבגדד. זוכרים פעם היה סרט הגנב מבגדד?
בקיצור, המסכן הזה, הרב מהר חיפש, אמרו לו, תשמע, הוא עבר לעיירה כך וכך. רץ מהר לחפש אותו, איכשהו מצא אותו. באתי לבקש ממך מחילה. אומר לו, מחילה. הרסתם לי את החיים, עכשיו באים להגיד מחילה. מה זה פה? זה מה שקורה היום. בן אדם יכול לרצוח אותך באינטרנט, אחרי זה נזכר שהוא רוצה מחילה. מה מחילה? תשלם את כל הנזקים, יהיה מחילה. כמה הנזקים? יכול להיות מיליונים של דולרים, מה? יש, על בושת יש מחיר? כמה שהאדם יותר חשוב, היו צריכים לשלם לנו בבית דין יותר על הבושה, כן? אם עכשיו אחד סתם אלמוני קיבל סתירה ליד אנשים, צריכים לתת לו כך וכך, בית דין היו דנים בכנסות, צריכים לשלם לו $100, ואם נתן לו את הסתירה ככה, עוד יותר משפיל, 200. אבל זה אם זה סתם איזה אחד סבל בשוק. מי אכפת לו עכשיו שהסבל חטף איזה ככה סתירה וזלזול? לך, בום, נתן לו מכה, פסקו לו $200. ואם זה היה איזה ראש ישיבה חשוב, אומר לו, בוא כבוד הרב, תשמע, תסתכל פה, פח, נתן לו ככה עם היד, וכולם ראו, בושה גדולה מאוד, מה, יפסקו לו 200? מובן, כמה שהאדם יותר מכובד, יותר בושה על המכה. עכשיו יש אומלס ברחוב, ככה שיקור. בא, דופק לך בחלון, אתה יכול לעזור לי משהו? אז אחד כזה דחפת אותו, נגיד. עזוב אותי כבר כל רגע בא עם הסמים שלך, עם האלכוהול. לך! נגיד שטבע אותך לדין תורה. הוא בכלל לא יזכור שהוא יתעורר, הוא לא יזכור מי עשה לו את זה. נגיד, מישהו ראה את זה, אמר לו, אני מכריח אותך לתבוע אותו, על זה שדחף אותך. מה, בגלל שאתה הומלס מותר לו? לקחו אותך לדין תורה, כמה יפסקו שדחפת הומלס ונתת לו איזה סתירה? כמה כבר יפסקו? מי מכיר אותו בכלל? אבל אם זה מישהו חשוב, הוא און. הכלל מובן. אומר לו, האור, גמרת לי את החיים, מה עכשיו מחילה? איך תודיע לכל העולם? איך תודיע לכל העולם שאני באמת צדיק וישר והחזרתי בזמן את הכסף? איך? ואף אחד לא יאמין כבר, זהו. אומר לו הרב הצדיק, אומר לו, תשמע, תגיד מה שאתה רק רוצה כדי שאני יחפר על אבוני בעולם הזה. אתה אל תשאיר אותי ככה. תגיד מה אתה רוצה ואני בעזרת השם, אני חייב לתקן את הנזק. אמר לו, אתה יודע מה? יש דרך אחת שאני אמחל לך בלב שלם. מה? תחתן את הבת שלך עם הבן שלי, את הבן שלך עם הבת שלי. איזה בת? אז בזמנם בנות לא היו הולכות לבית ספר. לא הולכות לבית ספר. למה אצל נשים כתוב בהגמרה, מי שרוצה לשאת אישה, יבדוק באחיה. מה שייך עכשיו? בחורה צדקת, צנועה, מבית יעקב, אוהבת לקרוא ספרים, בעלת מידות, יש לה שלושה אחים, אחד יותר גרוע מהשני. ירדו מן הדרך, שבבניקים צדיקים לידם. אז עכשיו אומרים לה, תראי, שבבניק א', שבבניק ב', שבבניק ג', איך את רוצה שיתחתנו איתך? מוקפת. אז היא תגיד, אבל אני יש לי הכל 100, תראו איזה ציונים קיבלתי, איזה המלצות, אני בוגרת סמינר, אני זה. יגידו לה, גברת, אין מה לעשות, כל האחים יצאו ככה, אין מה לעשות. אבל באמת זה טעות, למה? פעם בזמנם, כיוון שנשים לא הלכו לתלמוד תורה, לא הלכו ללמוד תורה, ממילא כל התורה שאישה הייתה יודעת, באה מהאחים שלה שבאים הביתה ויושבים ללמוד. היא עכשיו באה הביתה, היא עובדת בשדה, עובדת עם התרנגולים, עובדת עם הכבשים, מטפלת בילדים, מחבשת כביסה. מגיל קטן, נשים היו עקרות בית. אז עכשיו האחים שלה באים, לומדים גמרא בבית, היא שומעת הלכות, שומעת זה, אז לאט לאט היא נהיה צדקת, כי אין עם הארץ חסיד. בחורה שלא לומדת תורה, איך היא תדע מה לעשות? היא לא יודעת צניעות, לא יודעת ללכות דרך ארץ, לא יודעת שמירת שבת, לא יודעת כל מיני הלכות מסוימות. היא נכשלת בעבירות בלי כוונה אפילו. אבל היום בימינו שנשים הולכות לישיבות, שולחים אותן לסמינרים, לבית יעקב וכו', אין יותר נפקא מינה מהאחים שלה. איש בחטאו יומת, אח שלה עשיו,
היא יכולה להיות רחל אמנו, רבקה, מה שאתה רק רוצה. אין פה נפקא מינה מהאחים שלך יותר. אבל מה, אם יש לה הרבה אחים, לפחות שאחד יהיה טוב. ככה גדולי הדור פוסקים. אחד לפחות שיהיה טוב. שלא יהיה כאן איזה מנחוס, כל העשרה ככה. זה לא סימן טוב. אבל אחד שיהיה טוב, יאללה, תחתן איתה. למה היא צריכה לשלם שיש לה כאלה אחים? היא צדיקה, היא קיבלה ציונים טובים, ציינו אותה לשבח, נגמר הסיפור. ככה זה היה. בקיצור, הוא אומר לו לרב, תן לי את הבן שלך לביתי לאישה. והבן שלו גדול הדור עומד להיות, והבחורה אנלפבטית גמורה, אין לה אחים שילמדו את התורה. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, איזה מין שידוך זה יהיה, מה הם יעשו? אומר לו, שאלת שאלה, קיבלת תשובה. אתה רוצה מחילה? זה הדרך. אני בחיים לא אחתן את ביתי, אחרי השם שהוצאתם לי. היא תשאר רווקה כל החיים, אתה רוצה ללכת לעולם הבא, לשלם את המחיר הזה? הוא מיד נלחץ, בא מהר, סיפר לבן שלו. אז הבן שלו אמר, דווקא הבת שלו יפה וצנועה, ברוך השם. רק מה, היא לא בדיוק פרופסורית לתנך. אבל בסדר, אתה תלמד אותה. מוצאת חן בעיניך, אומר, אבא, בדיעבד, כן. שאלו הנסיבות? כן. התחתנו שידוך משמיים. איך הקדוש ברוך הוא גלגל שהבן אדם הזה יקבל ביזיונות מכל העולם, שבסופו של דבר, אף שטחן בעולם לא היה מסדר לבחורה הזאת את הבן של הרב הגדול. אף שטחן לא היה מעלה בדעתו לנסות, אבל זה היה השידוך שהשם רצה. איך השם יגרום? איך? רק ככה. אין דרך אחרת. היום בימינו, לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לפרסם בן אדם, שולח לו שונא. השונא כבר מפרסם אותו. מה הפירוש? השונא קנה בו, צרה עיניו, אז הוא מתחיל ללכלך עליו. אז הציבור שומע שרובן מלכלך על שמעון. אז מתוך סקרנות מה עושים? מי זה השמעון המפלצת הזה? מי זה שמדברים עליו? הוא מדבר עליו בלי הפסקה, תראה איזה שנאה. אז הוא הולך לראות מי זה, ואז הוא רואה אדם בסדר, נחמד, אומר משהו פה לא מסתדר. מתחיל לברר, אומרים לו צדיק, לומד, מה, אני יודע מה, מזכה הרבים, בעל חסד, נותן, ולומד ומלמד, ואומרים, אז אין בו כלום? לא, בסדר גמור. אז מה קורה? להפך, הוא מרגיש רגשות אשם שחשד בקשרים. חושד בקשרים, לוקה בגופו, לא עלינו. זה לא צחוק. אז מה נהיה? הולך להיות החבר של השמעון הזה. ומלא הוא התפרסם בכל העולם בזכות השונא הזה. הבנתם מה קורה? יש לקדוש ברוך הוא הרבה דרכים. שהגיע זמנו של אדם להתפרסם, מיד רואים, וזה מוליך אותי, תראו איזה יופי של קישור, לרשש הספרדי. שכחתם ממנו כבר, לא? זה היה רבי שלום שרבי, שיש אומרים שהוא גלגול של הארי הקדוש. מה פתאום הארי הקדוש צריך אחרי 250 שנה שנפטר לחזור בגלגול? מה? ועוד גלגלו אותו מצפת לתימן. שומעים? אז הוא אמר שלפני שהוא נפטר, הרי נגזר עליו להיפטר בגלל שגילה סודות שאסור לו לגלות. ככה היה. אמר, אם משמיים יחוסו, אני אבקש רשות לחזור לעזור לדור. לעזור לדור. ואז הרשש הזה בא לישיבת בית אל, והיה עושה את עצמו מגיש תה, שרת, מטטה, מסדר את הספסלים. בינתיים הרב היה מלמד קבלה, לפעמים לא היו יודעים את התשובות, הוא היה כותב להם בלילה את התשובות, שם להם את זה בספרים, עד שביתו של הרב, האבא שלה חשב כבר שאליהו הנביא מביא לנו תשובות, משמיים, עד שביתו של הרב התחבאה שם וראתה שהוא השמש כותב את התשובות ושם לאבא שלה בסידור, בספר. מה קרה מיד? אמר אבא שלה מיד, אמר לו, רבי שלום, אתה גדול הדור, גדול המקובלים בעולם, ואתה נותן לנו, מגיש לנו תה? אוי לנו שכך עלתה בימינו. תלמיד חכם, הפכנו אותו לשרת שלנו, מטטה את הלכלוך שלנו מהרצפה. אני גוזר עליך מיד, הוא לא הסכים, להיות ראש הישיבה. אז הוא אמר, אומר, למה אתה ככה עשית? אומר, לא רציתי להתפרסם. אומר, עד שמשמיים מכריחים את האדם להתפרסם. אתה לא יכול להתחבא לנצח.
אתם יודעים איך חכם בן ציון אבא שאול התפרסם? עד מישהו סיפר לי שעד בערך גיל 60 הוא החביא את עצמו מאוד, כמה שרק אפשר. אמנם הוא היה רם בפורת יוסף וראש ישיבה, אבל ברחוב אי אפשר היה לדעת. מי שלא הכיר אותו אישית, אחד מתלמידיו או ששמע עליו, הוא היה רואה אותו ברחוב, הוא היה בחיים שלו חולם שזה גדול הדור והמקובל הכי גדול. בחיים הוא לא היה חולם, הוא היה לבוש רגיל, הכל, בלי גינוני מלכות, בלי כלום. עולה לאוטובוס, אחד זרק לו מגבת, שמעתם את הסיפור הזה או לא? נהג אוטובוס פה בירושלים, אתם ירושלמים. אומר לו, היי, סחבי. זורק לו מגבת, נקה לי את השמשה. גדול הדור תפס את המגבת. ניקה לו את השמשה. אם היו אומרים לנו, היי, בואי נע. אתם יודעים, פעם הייתה מילה בארץ, בואי נע. בואי נע. ג'ינג'י. איך עכשיו אחד אומר לך אתה? אנחנו אפילו לא אחד חלקי מיליון של הרב בן ציון. לא אחד חלקי, אבל זורק לנו מגבת, בואי נע, ליד 50 משבע אוטובוס, בואי נע, נקה טוב את השמשה שם. איך היית מרגיש בלב? איזה נהג, אם הייתי יכול מכניס לו עכשיו אחת ככה, לא ככה. חצוף, מבייש אותי ליד כולם. לא היה לו אבא אמינה בכלל של מי אני, מה אני. בקיצור, כשהוא יום אחד באו לו שני אשכנזים, ראו שהוא כל הזמן יושב, לומד ומעיין וזה, מה דעתך על זה? הוא אומר ככה, אני אומר ככה. התחילו לדבר איתו בלימוד, ענה להם איזו תשובה, משהו בענייני קידושין, ואז הם הקשו לו וזה, ואז אמרו לו, תכתוב את זה, תכתוב שנעבור על זה וזה. אז כתב להם את התשובה, אלה הלכו לרב אלישיב. אמרו לו, תראה, זה אברך ספרדי, כתב לנו תשובה, מה כבודו אומר? הרב אלישיב הסתכל בזה, אומר לו, אברך? זה לא אברך, זה מישהו שהוא ענק בתורה כתב את התשובה הזאת. תביאו אותו אליי, אני רוצה לראות מי זה. אומרים, הוא אומר שהוא אברך. ככה הוא התפרסם. זאת אומרת, אם לא כביכול המקרה הזה שהוא נתן להם תשובה בכתב, מי יודע, אולי לא היינו יודעים מי זה בכלל, חוץ מתלמידיו. מה הנקודה פה? אתם מבינים מה מדובר פה? יש אנשים עסוקים בלהחביא את עצמם. מה ההבדל בין אדם צדיק לבין אדם רשע? מי יודע? במשפט אחד. יש להם משהו משותף ומשהו שונה. מה משותף ביניהם? שניהם עסוקים בלהחביא משהו על עצמם. מה שונה ביניהם? הרשע כל הזמן עסוק בלהחביא את המגרעות שלו, והצדיק כל הזמן עסוק בלהחביא את המעלות שלו. זה כל ההבדל. יש אחד, באחד הישיבות באמריקה, או בארץ, אולי הסיפור הזה היה בארץ, קראתי את זה באחד הספרים. הוא היה במשך 20 שנה שם שקיות סוכר בחדר קפה. אבל הוא תמיד הביא את הסוכר, לא כמו היום, יש מצלמות וזה, באירופה הפרימיטיב. הוא תמיד הביא את הסוכר או בשעת לילה מאוחרת, או מוקדם לפני הנץ. כל פעם שהיה רואה שהסוכר עומד להיגמר, היה מביא שק סוכר, ואף אחד בישיבה לא ידע מאיפה הסוכר בא. מי תורם את הסוכר? תגיד, מי מביא? לא יודעים, לא יודעים, בעילום שם, בעילום שם. יש איזה אחד נתן לרב צ'ק, כתב לו את השם, חתם לו, אתם מכירים את הדיו הזה שאחרי דקה בפורים שופכים אותו על הבגדים, הוא מתנדף? הוא כתב לו חתימה, נתן לו צ'ק $1,000,000. אז הרב אומר, השתבח שמו סוף סוף אפשר להגדיל קצת הישיבה. אולי נשים מזגן, שאנשים קצת יוכלו ללמוד בעיון יותר. הוא מגיע עכשיו הביתה, צ'ק ריק. אומר, אולי טעיתי. לא, לא יכול להיות. הוא מתקשר אליו, אומר לו, אדוני, אתה נתת לי צ'ק לפני שעה? אומר, כן. אומר לו, אבל איך עכשיו מהמיליון נהיה אפס? אומר לו, אני אוהב לתת בעילום שם. עילום שם. קיצור, הוא מביא סוכר, 20 שנה מחביא, עד שתפסו אותו. נתפס על חם. מישהו עשה לו תרגיל. אומר לו, מה, אתה 20 שנה שם פה סוכר ואתה מתחבא? אמר, למה? הוא לא רוצה כבוד מאנשים. הזוהר אומר, מי שתורם להגיד משהו לבית כנסת או למצווה, והוא כותב את השם שלו עליו, נדבת פלוני בן פלוני, ירד לו כבר הרבה מהמצווה. למה? מה קרה? מה, מצווה זה מצווה, מה זה? בגלל שאתה מקבל מהעולם הזה מקדמה. איזה מקדמה? כבוד. כבוד זה דבר
שיש לו ערך כספי. מה הראיה? כמה אנשים תורמים רק בגלל שזה בפרסיה? תגיד לו, אין, אני שולח את כל הבית כנסת עכשיו הביתה. כמה הוא יגיד? יגיד 5,000? לא. יגיד 50. כי אין אנשים, אין קהל, מה? ליד קהל צועק 5,000. ליד, אז אתה רואה שבשביל כבוד מהקהל, הוא מוכן לשלם עוד 4,950 שקל תרומה בשביל שיעשה לו כבוד. ראינו כבר כמה אנשים מוכנים לשלם על כבוד. פעם איזה אחד אמר לי, אנחנו הרי מחלקים ים של דיסקים חינם. עכשיו אנחנו בעוד מתי, איפה שמאי? מתי זה? שבוע לפני ראש השנה, אנחנו מחלקים 100,000, מבצע 100,000. אנחנו דרך אגב צריכים, מתנדבים לקחת את הארגזים עם הדיסקים ולחלק אותם. לאנשים, לשים בחנויות, סופרמרקטים, כל מקום שיסכימו לשים. ככה עושים פה מהפכה בארץ בקצב מהיר מאוד. יש לנו ים של בעלי תשובה בחודשים האחרונים, ים. אני לא יכול כבר לעקוב אחרי האימיילים. הצלתם את חיי, כל החיים שלי התהפכו, אספתי במקרה דיסק שלך בחנות כך וכך, עמדתי להתחתן עם גויה. יש אנשים שתרמו את הדיסקים האלה. הם כבר הרוויחו עולם ומלואו. עולם ומלואו הם הרוויחו. אבל לא מדברים איתכם רק על תרומה של כסף. מי שיכול לתרום כלכלית, שיתרום כל מה שהוא יכול. כרגע יותר דחוף כרגע, בשבועיים הקרובים, מתנדבים שיקחו את הדיסקים אפילו בחינם ויחלקו אותם שבוע לפני יום הדין. שבוע זה, קודם כל לך זה זכות ענקית להיות מזכה הרבים שבוע לפני יום הדין, זה יכול להפוך לך את כל היום הדין מרעה לטובה. זה דבר ראשון. הנה שמאי שנכנס שחר, הוא אחראי על כל חלוקת הדיסקים שלי בארץ. יש כאן, גם כאן אנחנו ניתן לכם דיסקים הלילה, אבל אני אומר, מי שצריך, הוא גר כאן ברמת בית שמש, שם כל היצור, תתאמו איתו, או שישלח לכם, או שתאספו על הדרך. החוכמה היא להפיץ את זה בכל המקומות, איפה יש חילונים, מסורתיים, דתילונים, ואפילו כאלה שנחשבים חרדים, כי גם חרדי צריך התחזקות, כל הזמן. אז ממילא זה יעשה הרבה רעש בארץ, ואנשים יחזרו בתשובה, ויהיה לנו זכות גדולה לכולנו ביחד. זה מערכת. אתם שומעים? אז בקיצור, איך הגענו לדיסקים פתאום? הרשש. אז הרשש התפרסם. התפרסם מה? סוכר. סוכר נגמר כבר. אנחנו כבר בקפה. שומעים? תראו איזה עלובים אנחנו, שאפילו דבר ששמענו לפני דקה כבר לא זוכרים. הגמרא שאלה, תוך כמה זמן זה שכחה? מה הזמן הכי קצר שאפשר לשכוח? תוך כדי דיבור. אחד הלך לרופא, אומר לו, כבוד הרופא, בזמן האחרון, כל מה שאני עושה אני שוכח. אז נהייתי כבר חולה עכשיו, אני לא יודע מה לעשות. אז הרופא אומר לו, איפה בדיוק אתה מרגיש את המחלה? אומר לו, איזה מחלה? תוך כדי דיבור. זה קורה, אין סוף פעמים. שנייה אתה שם את זה, עכשיו צריך לחזור, שעתיים נסיעה. יש איזה זקן אחד פה בארץ, נסע לנתניה עם אוטובוס שנוסע מתל אביב לחיפה או לצפון, אבל עוצר בנתניה. ואחר כך הוא חוזר בצד השני, אתם יודעים איך עושים קווים, הלוך חזור. עלה על האוטובוס זקן, והנהג נתן לו קצת עודף יותר מדי. אמר, איפה אני עכשיו אמצא את הנהג הזה? זה לא טעות גוי. עבר לצד השני בתחנה ממול, ישב שם 4 שעות, עד שהראה שהנהג חזר, אז הנה זה, אומר לו, בואי נתת לי כמה שקל, 2 יותר. אומר לו הנהג, מה, אתה רציני? אומר לו, אתה רציני? אומר לו, כן, מה, אני אעזוב את העולם הזה עם גזל? אדם שיש לו עירת שמיים, האמת, איך אפשר שלא לקנה? שאדם יש לו כאלה כוחות נפשיים להחזיר. אני לפעמים מקבל אימיילים, לא תאמינו, אבל אפילו מגויים, שהם שומעים הרצאות, הם כותבים לי, אתה יודע שאני הייתי נער, מישהו נתן לי פעם שליח להיות, להעביר כסף למישהו, ואז שהגעתי לשם ספרתי את הכסף,
והיה שם 20 דולר יותר, שטר אחד יותר הוא נתן. נתתי להוא את מה שהוא שלח לו. מה אני אתן לו עוד 20 סתם? עדיף שישאר אצלי, לא? אבל עכשיו שמעתי דרשה שלך על גזל גוי. אומר לי, תגיד לי בבקשה אם אני עכשיו צריך לחפש את אותו אחד כדי להחזיר לו את ה-20, כי עברו הרבה שנים מאז. זה לא נותן לי מנוחה. גוי. מחפש אותו עכשיו, מחפש אותו בכל העולם על ה-20 דולר האלה. שומעים? איי, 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 איי. בקיצור, יש כאלה מחביאים את עצמם, מגיע זמנם להתפרסם, שום דבר, שהגיע זמנו של יוסף לצאת ולהתפרסם לעולם, ויריצו מן הבור. מהר, מהר, אין זמן. רוץ, רוץ. כל דבר יש לו את השנייה שלו בחיים. יש איזה חתן, עמד לקדש בחורה, הרב משה פיינשטיין זצ"ל, גדול הדור באמריקה, היה מסדר קידושין. כשהחתן בא לשים את הטבעת על היד של הכלה, נפלה הטבעת על הרצפה. אתם מכירים את הקהל? אוי, זה לא סימן טוב. שומעים? כל האנטות. בוסיס דוס, נפל על הרצפה. אוי ווי ווי. הרים את החתן, תירגע, תירגע. בא לשים, עוד פעם נפל. בכלל עכשיו הקהל, או. המסכן הזה עוד יותר התחיל לראות. אומר, יואו, איזה בושות עכשיו. אני פעם הייתי בחתונה של אחד שגדל איתי. ואחר כך נפגשנו באמריקה, וזכיתי גם להחזיר אותו בתשובה. היינו חברים בחבר'ה, בנוער. פגשתי אותו שבוע אחרי שהגעתי לאמריקה בשנת 89 למניינם, שבוע אחרי שנחתתי לאמריקה הוא הגיע גם. בלי קשר הגענו. כבר הלכנו לצבא, גמרנו צבא, כבר היינו כבר לא בקשר. כי בתקופת הנערות היינו בקשר. אחרי הצבא כל אחד הלך לדרכו, אני נסעתי לאמריקה לחוד, הוא נסע לחוד, נפגשים במנהטן, מיליונים של אנשים. פק! באותו מקום, באותו שנייה, באמצע הלילה גם. מה אתה עושה פה? מה, הגבעת לאמריקה? כן. טוב, אז חידשנו כמובן את הקשר. חידשנו את הקשר. אני והוא. ומה המורל של הסיפור, אני והוא? יום אחד, אני קונה כרטיס לבוא לארץ. היה לי ילד אחד רק, תינוק. עכשיו אני ואשתי ותינוק, אבל קנינו רק שני כרטיסים. מכירים את הישראלי, מה עכשיו ישלם על תינוק 1,500 דולר? נחזיק אותו, נסתדר. 10 שעות, מה עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אתם יודעים, עכשיו שמגיעים טיסות מאמריקה לארץ, איזה גוי אחד, קפטן של הזה, אמר רבותיי, נא לא לקום עד שהמטוס יחנה סופית, להישאר עם החגורות הדוקות, עד שהמטוס יעמוד לגמרי. אז אחרי כמה שניות הטייס אומר, אלה שעומדים כבר והורידו את המזוודות, הפי חנוכה. אלה שיושבים, מרי קריסמאוס. יעני גוי, אומרים לו, שב, יושב. ישראלי אומרים לו, עמוד פה. כבר בלחץ. ישר, ישראלי מגיע לתור. מה קורה? ישר הוא מחשב, איך אני עכשיו מסתדר פה. גוי בא, עומד שעה, שעתיים, עומדים ככה, כמו פסלים. ישראלי נכנס, פסיוז נראה, רק שאלה אחת. גוהד. שלושת רבעי שעה יושב עם הפקיד. שאלה אחת. זה החילול השם. בקיצור, החבר שלי הזה, עכשיו אני לא יודע שהוא נוסע מאמריקה לארץ לביקור. אני, אשתי והתינוק, אני אומר, ריבונו של עולם, תרחם עליי, איך שאני אחזיק את התינוק, ישגע אותי 10 שעות בטיסה. פתאום, אז היה אוטובוסים. האוטובוסים היו מסיעים, לא יודע, היום אולי גם יש אוטובוסים. האוטובוסים היו מסיעים עד למטוס. והיה שם מדרגות כאלה עם זה, ומעלים אותך. אז אני והוא עולים על האוטובוס, ואומר לו, מה? אתה גם נוסע לארץ? אומר, כן, מתי החזרה שלך? אותו יום כמוני. אמרתי לו, לא, אני ואתה לחוד, קנינו משני סוכנים לחוד, ושנינו על אותו טיסה וגם חוזרים באותה טיסה, לא מדהים, חבר ילדות. אומר לי, וואלה, מדהים. אני אומר לו עכשיו, תאר לך שהכיסא שלך לידי, 500 איש במטוס.
תאר לך שהכיסא שלך לידי, תוך כדי שאנחנו עם המזוודות באוטובוס, ואשתי מחזיקה את התינוק, אמרתי לו, תוציא את הכרטיס נראה. הוציא את הכרטיס, אשתי, אני והוא. סרקתי עליו את התינוק כל הטיסה. עד היום הוא כל הזמן רואה אותי, מה עם דוד? נקשר אליו בלב ובנפש. השגחה של הקדוש ברוך הוא. מ-500 איש, פעם היה לי מעשה השגחה הרבה יותר גדול. אתם שמעתם על הרב פעם? הוא היה ראש ישיבת תורה ודעת, גדול הדור באמריקה, גדול החכמים. הרב פעם, אלפי תלמידים היו לו. כשאני הייתי נער, עוד הייתי עובד בעסקי הבנקים באמריקה, לא הייתי בדיוק לבוש כמו שומר מצוות וכו', זה היה בתחילת דרכי, מהרבה שנים. אז יום אחד טסתי ממילווקי לניו יורק, והיה סופת שלגים קטלנית, אחרי כמה חצי שעה הטיסה, המטוס נחת. היה צריך לטוס 3 שעות לניו יורק, נחת אחרי שעה. איפה? בקליבלנד. המטוס נחת. מה קרה? בעיה, בטיחותית. עוד שעה הבעיה תתוקן ונטוס. קחו לכם קצת קולה, שתייה, זה. טוב, אני אומר, מה אני אעשה? כפרת עוונות. עכשיו אני בבית, בשדה תעופה של ים של גויים, ים של גויים. אמרתי, עכשיו לא לקחתי איתי אוכל, מה, טיסה של 3 שעות? מה עכשיו? אני תקוע פה שעה, שעתיים, אתם יודעים, עוד שעה, עוד שעה, עוד שעה, כל רגע דחייה. אמרתי, אני כבר גובה ברב, פתאום ראיתי מרחוק איזה חסיד אחד עם כובע וזקן. אמרתי, טוב, יהודים מתקבצים לאותו מקום. הלכתי שם, שוב למלכם, נו, כן. מה אתה אומר? הטיסה שלי נתקעה. איפה אתה טס? אני בא מארץ לקנדה. הוא בא מארץ לקנדה, אני מקליבלנד לניו יורק, שנינו נפגשנו שם. עכשיו, אין שם אוכל כשר. אמרתי לו, תראה מה זה, לא חשבתי שיהיה תקלה, אני נתקעתי רעב. בתקווה שהוא יציע לי איזה אוכל של אמא שלו מארץ, בטח הביאה לו קצת. אבל מה? הוא אומר לי, מה הבעיה? אני תמיד מצויד. פתחת מזוודה, קרקרים עם תמרים. תמרים זה מסביע. עכשיו אכלתי כמה תמרים, נרגעתי. טוב, עכשיו אנחנו יושבים, ואני מסתכל, אני רואה זקן בן 80 ומשהו, ככה מחזיק ספר, משקפיים עגולות, ככה, שעה, שעתיים, אני 7 שעות כבר תקוע שם, לא זז מהספר, זקן, ככה היד שלו. אמרתי לו, תראה, אני והוא, אני אומר לו, תראה את הזקן הזה. הוא לא מוריד את הראש מהספר, הוא מסתכל ואומר לי, מה, אתה צוחק עליי? אתה אמרת שאתה חי באמריקה, אתה לא יודע מי זה? אמרתי לו, לא. הוא אומר, זה גדול הדור באמריקה. הרב הכי גדול באמריקה, בכל אמריקה, ענק בתורף. אמרתי לו, מה אתה אומר? אני חייב לקבל ממנו ברכה. אבל מצד שני, כבר לימדו אותי אז שלא מפריעים למי שלומד תורה. אני אומר לעצמי עכשיו, איך אני אבוא, אגיד לו, סליחה אדוני, כבוד הרב, באתי לבקש ממך ברכה, לא נעים. זמן מיוחד שהוא בתוך השקוע בסוגיה. אמרתי, מה? אמרתי, אני בטיפשותי, אני אציע לו פחית קולה. לקחתי כוס מפלסטיק, פחית קולה, באתי אליו, בעברית, כבוד הרב, הבאתי לכבודו שתייה. תסתכל עליי ככה, אני לא, לא, בסדר, אל תדאג, בסדר. שם אליי לב, אבל לא היה נעים לי להגיד לו, טוב, אז תן ברכה, אם אתה לא רוצה את הקולה. לא רצו לי המילים, ביישתי. אבל אמרתי, טוב, אולי שהוא יקום למטוס, שאני לא יודע שהוא על הטיסה שלי. הוא יושב שם. עכשיו, פתאום האישה אומרת ברמקול, המטוס עומד להמריא, נא להתכונן. אני מחפש את הכרטיס, איבדתי את הכרטיס. יו, איפה הכרטיס שלי עכשיו? מחפש אותו בתיקים, נכנסתי ללחץ אחרי 7 שעות, יו, הם כבר עומדים בשורה לעלות למטוס. מחפש בכיסים, עוד פעם, פה, הולך, איפה שישבתי, רץ לאיפה שהייתי קודם, מעל הרצפה, לא מוצא את הכרטיס. אני בא לגויה שם, אני אומר לה, סליחה, את כבר רשמת אותי בזמן שהיה עיכוב. אני הייתי על המטוס, אני ירדתי, תראי את השם שלי. היא אומרת, אדוני, אי אפשר לעלות בלי הכרטיסים החדשים שהוצאנו. אני אומר לה, אז מה, אני אשאר פה? אין ברירה, אומרת.
אתם יודעים, הכיפה לא מועילה בדיוק במצב כזה, היא רואה אותך עם כיפה עוד יותר, כמו פרו, הקשה את ליבו. אז עכשיו אני אומר לעצמי, יור, אחרי כזה סיוט של 7 שעות, אני אשאר פה עכשיו כל הלילה? לבד? מה אני אעשה פה? נכנסתי ללחץ, ואני קצת הרמתי את הכל. אני אומר לה, אני לא מבין, מה, את יודעת שאני ירדתי מהמטוס, אז מה, עכשיו תשאירי אותי פה בגלל שאיבדתי חתיכת נייר? תעשי לי חדש. פתאום הוא הרים את הראש. הרב שם, הרב פעם, הוא יושב רחוק, ככה נגיד, כמו מפה עד לקיר. אומר לי, יאנג מן, אומר לי, הייתי בן 26, יאנג מן, אומר לי, don't worry, you'll get home on time. אל תדאג, אתה תגיע הביתה בזמן. לא עברה שנייה בהן צדק, שנייה לא עברה. לא גמר את המשפט, איזו שחורה אחת צועקת, anyone, אתם יודעים, הם לא מתביישים, anyone here lost a ticket. עכשיו אם היה מוצא את זה אדם לבן שם באמריקה, היה אומר, anyone lost a ticket? לא הייתי שומע, זה היה רחוק, איך זה הגיע לשם הכרטיס? היא צועקת, anyone lost, מה הסיכויים? ליד כולם היא צועקת בטרמינל, anyone lost a ticket? אני כמו בסרטים, צועק לה, yes! מי? רצתי לשם. לקחתי את הכרטיס, פתאום אני רואה, רואים המזוודה קם, עומד בסוף של התור, ואני גם האחרון, כי כולם כבר היו עומדים. אמרתי, יו, איזה יופי, הוא עולה על הטיסה שלי, בניו יורק. אז אני בא, עומד לידו, אני אומר, בונו של עולם, יש פה 250 איש על הטיסה. איך עכשיו אני אבקש ממנו ברכה? אז אני בא אליו, אני אומר לו, כבוד הדור, כבוד הרב, אני אחזיק לכבודו את המזוודה. יש לו מזוודה כזו קטנה ביד. אומר לי, no, it's okay, no. טוב, אני אומר, ידלה, הוא לא נותן שנשרת אותו זה. לא קולה, לא מזוודה. בינתיים, כשאני הייתי שם, שכחתי מה שאתה נגיד, הוא ראה שאני עומד. אז הוא פתאום אומר לי, שב. עכשיו, הייתה אשתו יושבת שם והנכן שלו. היה ילד ג'ינג'י, ואשתו יושבת והיה כיסא לידה, לא היה נעים לי לשבת לידה. הוא אומר לי, שב, למה אתה עומד? בשדה תעופה, שב. ישבתי. אז ישבתי ליד אשתו, התחילה לשאול אותי שאלות, מי אתה, מאיפה נולדת, זה, מספרת לי על בעלה, איך כל יום מציעים לו כמה סנדקויות ואין לו זמן, וזה ביטול תורה בשבילו, אנשים פה משלמים כסף, סנדקות, הוא אומר, עזוב, זה בשבילי בזבוז, ככה מדברים. עלינו למטוס, אמרתי, הם בטח 3, הוא, היא והנכד. פתאום אני רואה הנכד יושב בסוף המטוס, אומר לו, ניפגש בסוף, הוא נכנס ליד החלון, אני צריך לשבת לידם, הוא, אשתו ואני, בשלישייה. שם אותי ליד גדול הדור באותו שפסל. כל הטיסה הוא לא מרים את הראש מהספר, האנשים האלה הם בעולם הזה, אבל הם לא פה. אני מעיד, הוא לא הוציא את השנייה, כל הזמן. ואיזה טיסה קטלנית, הייתה סופה שלגים, בום, בום, המטוס נופל, עולה, אנשים צועקים, אוו, אום דבר. בסוף שהם יחתנו, היה רגע האמת. הוא קם, עמד להוציא את הזה, הוא לא היה קורה, היה קצת נמוך, אני קצת יותר גבוה עם הידיים, מהר קפצתי על המזוודה שלו. משכתי את המזוודה, הנה כבוד הרב, בבקשה, כבודו ייתן לי ברכה. הסתכל עליי ככה, משפט אחד הוא אמר לי, אמר לי, you will bring very good news to the world, אומר לי. חשבתי, אני מתעלף. אמרתי לעצמי, אולי הוא מדבר שעומד להיוולד לי ילד. לא ילד, לא הבנתי אז מה. שמעו טוב, מה קרה? נגמר הסיפור, הגעתי הביתה, אומרים, אתה תביא ישועה, בשורות טובות לעולם, אומר לי. נגמר הסיפור, הגענו לביתנו, אני הלכתי, לקחתי את המכונית, טוב. עוברים 2-3 חודשים, אז הייתי גר במנהטן קומה 19, עולה 19 קומות בשבת בחום, עם תינוק, עם ארסל, בסוכות, היה סוכה למטה, עולה עם התינוק, יורד, מוריד את האוכל, לא פשוט היה, בן אדם דתי קומה 19. יום אחד אני מגיע מהעבודה, שעת ערב מוקדמת, אני רואה סלסלה תלויה לי על הדלת. אני פותח, רואה בפנים כרטיס, משלוח מנות מהרב אברהם ורבי צן פעם. שלח לי תפוז, גרגירי חומוס, עוד כמה דברים בפנים. אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אני לא אמרתי לו איפה אני גר.
מה, ניו יורק 20 מיליון איש. איך הוא זכר אותי בכלל? הייתי איתו במטוס, שני משפטים החלפתי איתו. אמרתי לעצמי, זה לא קורה לי. אני חולם פה, זה לא יכול להיות. ואני כל הלילה חושב לעצמי, איך הוא ידע לשלוח לי משלוח מנות, שם לי את זה בדלת. אני הורק את עצמי, מאיפה הוא ידע? מה? אמרתי, טוב, בטוח רוח הקודש. למחרת בא איזה אחד מהשכונה, אומר לי, did you get the משלוח מנות? קיבלת את המשלוח מנות? אני אומר לו, כן, איך זה הגיע אליי? הוא אומר, אני לומד עם הנכד של הרב, חברותה. באנו אליו לשאול שאלה, אומר לי, אתה מכיר איזה בחור ישראלי, פרדי, בעל תשובה, גר שם בלואר איסייד? אמר, כן. אמר, הנה, תיתן לו משלוח מנות ממני. שלושה חודשים אחרי, נתן לי משלוח מנות, אחר כך נולד לי הבן, התקשרתי להזמין אותו להיות סנדק, בדיוק היה לו ניתוח של קילה. אשתו אמרה שהוא לא יכול לזוז, הוא עבר ניתוח, ואחרי זה הוא נפטר. זה היה העניין. אני אומר, לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לך השגחה להאיר לך את העיניים. מה הסיכוי שיקרה כזה דבר לבד? אתה נוחת נחיתת אונס, הוא בא בכלל מחתונה בקליבלנד, הוא לא היה במטוס שלי שנחת. הוא חיברו שני טיסות, כדי שאני אשב לידו וכל זה, איך תדע מה, איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את העולם? אנחנו זמננו אזל, ויש לי עוד הרצאה לילה במודיעין, למי שמעוניין. ידעתי ששכחתי משהו. אחרי שהטבעת נפלה פעמיים, אתה הזכרת לי שני דברים במשפט אחד. אחרי שהטבעת נפלה פעמיים, אני נזכרתי שהחבר שלי הזה, זה שהיה איתי במטוס, מהחבר'ה, ביום שהוא התחתן, הוא ניסה לשבור את הכוס 8 פעמים, לא נשבר. 8, בום, מישהו החליף לו כוס. בום, נשברת לו הרגל, וכולם מתגלגלים מצחוק. בום, לא נשבר. וכולם, או, בום, או, לא נשבר. בסוף אומר, מישהו עבד עליי, וכל זה מסריטים. מישהו החליף לו כוס בתוך הפחד. אז באמת, שנפלה הטבעת, כולם עשו, או. אז החתן נכנס ללחץ, התחיל להזיע. ככה, מזיע וזה. ואמרו לרב משה, זצ"ל, כבוד הרב, זה לא סימן משמיים? אמר חס ושלום, מה אנחנו מנחשים? אמר, עוד לא הגיעה השנייה הנכונה לאחד בשמיים בין שתי הנשמות. היה עוד איזה דקה שצריך להיות עיכוב. זה נגזר בראש השנה, ביום זה, בשעה זאת, בדקה זאת, בשנייה זאת, ראובן וזרה מתאחדים לאחד. עוד לא הגיע, היה עוד דקה וחצי. נפלה הטבעת, מחפשים, מרימים, עוד עבר 10 שניות, עוד פעם נפל, עוד 10 שניות, איך שנכנס, הנשמות התאחדו. שומעים? גלגולים, חשבונות שמיים, מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה הוא עושה בעולמו? מזווק זיווגים. אנשים חושבים שזה רק בחור ובחורה לחתונה. מזווק זיווגים זה שותפים, שכנים, אנשים בעבודה, דייר שקונה בניין בית מבעל בית. זה הכל זיווגים שהקדוש ברוך הוא עושה, מה? מזווק זיווגים, מה זה פה? זה לא רק בעל ואישה. הזמן אזל, אני קודם כל רוצה להודות לכם שבאתם, דבר ראשון. בבקשה ממכם, קחו דיסקים פה, שלא יישאר אף דיסק. תיקחו לאנשים, תיתנו לאנשים, מי שגם יוכל לעזור לנו לחלק אחר כך איזה קופסה 2 או 3 או 10, על הדרך, במיוחד אם יש לך רכב, לשים את זה בכל מיני מקומות שאתה מטייל. נראה פה, הנה פה בכניסה. תודה רבה. ארגז משחר שמי, 842-052-842-0242. תודה רבה.